ככה נמצאים ביום ההילולה של הרשב"י בשמעון בר יוחאי, סמוך ונראה. והרבה פעמים כל אחד מאחד מאיתנו שואל, מהי באמת הערובה להצלחה בחיים? אני רוצה להצליח, אני רוצה לעלות, אני רוצה להתקדם, לא משנה, זה בענייני עולם הזה, בענייני עולם הבא. איך עושים את זה? מה הסוד? מה היה הסוד של רבי שמעון בר יוחאי? מה היה הסוד של כל הצדיקים שבאמת הלכו וטיפסו ועלו ועלו ועלו? אין סוף. בתורה יש בפרשת בחוקותיי, אם בחוקותיי תלכו ואת מצוותיי תשמרו ועשיתם אותם. שימו לב, בחוקותיי תלכו. אם יהיה חוק, אם אדם ייקח את התורה בתורת חוק, אתם יודעים מה זה חוק? חוק זה משהו קבוע. חוק הוא זמן נתן להם שלא ישנו את תפקידם. מישהו פעם ראה בשמש איזה שלט, תכף ושוב, אני יוצאת להפסקה, לא ראיתי ולא שמעתי ולא נראה לי שנשמע פעם. ראיתם פעם את הירח, עוצר ממהלכו? הכדורים האלה, רבותיי, הולכים במהלך תקין, בלי שום תזוזה ושינוי, לא ישנו את תפקידם. חוק הוא זמן נתן להם שלא ישנו את תפקידם. זה חוק קבוע. אם בחוקותיי תלכו, איך תלך עם התורה? חוק לא זז כמו ברזל על מסילה, מסילות בלבבם. תדע לך, אז תלכו. אז אתה יכול ללכת ולהתקדם ולעלות ולהתעלות, אין מעצורים בדרך. כל הבעיה מתחילה, רבותיי, כאשר אדם מתיר לעצמו לעצור באמצע ומבטר לעצמו. רחמים עצמיים, אני לא מסוגל, אני לא יכול, איזה מסכן אני, כמה קשה לי. הלו, עם זה אתה לא תגיע לאף מקום. יש אנשים עושים חשבון, שמע, אני לא יכול, אני לא מסוגל. מסופר על מי זה קראתי היום, מי זה היה? רבי יוסף חיים זוננפלד עליו שלום, כמדומני זה הוא, היה רבה ראשי של ירושלים, היה גדול ועצום. היה לו אח, היה גר בארצות הברית, היה לו חנות מכולת. אז הוא כל הזמן היה שולח לו מכתבים, תשמע אח שלי, תקביר קצת את הלימוד תורה שלך, תתאמץ. אז הוא שלח בחזרה לאח שלו, לרבי יוסף חיים זוננפלד עליו שלום, אומר לו, תשמע אח שלי, אתה יש לך מה ללמוד תורה, אתה רב, אז אתה עולה, אבל אני לא רב, אני לא אהיה רב, אז מה, בשביל מה? תשמעו מה הרב ענה לו. אמר לו, הרב, הרי בשביל מה אתה פותח מכולת? הרי אתה לא תהיה ביל גייט. מה אתה תרוויח? מה, מכולת שלך תהיה ביל גייט? לא תהיה, אז אל תעבוד, לך הבית, תלך לישון. רק מה אתה אומר? טוב, לפחות משהו. לפחות משהו. לפחות משהו שתבין שזה ה... הכסף בעולם הבא זה הלימוד תורה שלך, זה המצוות שלך. רבותיי, שם בעולם הבא מה שמשחק תפחית זה לא כסף, לא זהב, לא אבנים טובות ולא מרגליות. זה תורה, מצוות ומעשים טובים בלבד. נקודה. אין שם משהו אחר. תאר לעצמך שעכשיו אתה נוסע למדינה עם מיליונים, אבל כסף ישראלי. יש מה לעשות עם זה שם? קדחת. ויש לך מיליונים, ושם זה לא שווה כלום. אדם יבוא לשמה, יגיד, אתה יודע כמה יש לי בבנק? מה זה מעניין, מה יש לך בבנק? אין לך בבנק. אין לך כלום. באת ריק. באת בלי כלום. אם בחוקותיי תלכו, רבותיי, כמו שהולכים, איך הולכים? אדם אומר, וואי, תראה איזה רחוק זה. הבית שלי מפה, תראה, וואי. בטח זה איזה 2,000 צעדים. אין לי כוח. אתה עושה ככה? לא, מה אתה אומר? אבל צעד אחד כמה יקרב אותי? עד הבית, צעד אחד מה יקרב? לא, צעד ועוד צעד ועוד צעד ובסוף מגיעים. הבנת? תורה זה צעדים. עוד צעד ועוד צעד ועוד צעד ועוד צעד. השמש מתחילה ממזרח ולאט לאט לאט לאט. יום שלם עד שהיא שוקעת בצד השני. שוקעת במערב. וכן על זה הדרך כל הזמן אותו סיבוב. רבותיי, פרוטה לפרוטה מצטרפים לחשבון גדול. לא מזלזלים בשום פרוטה, לא מזלזלים בשום שקל. אני יודע שכל פרוטה, כל שקל זה בסוף נהיה מאות ואלפים ועשרות אלפים וזה מגיע למיליונים. אף אחד לא אסף מיליון שקל ביום אחד. זה הולך בשלבים. ככה עובדים. אם תבקשנה ככסף וחמת מונים תחפשנה אז תבין יראת השם. כדי להצליח בחיים
צריכים לדעת שצריך עקביות. עקביות פירושה, רבותיי, אותי ידרושון יום יום, אני לא מוותר. גם אם לא הספקתי הרבה, אני אחטוף את המעט שנשאר. גם אם לא הספקתי מעט, אז המעט שבמעט הוא גם גדול. אנחנו לא מבינים, רבותיי, אדם שמתוך אי שלם של יעלומים לקח רק יעלום אחד, זה רק יעלום אחד, אבל זה יעלום שעולה מיליון דולר. אז מה הוא יגיד? אלא, עזוב, נו, לא לקחתי הרבה, נשאיר את הכל פה. מיליון דולר. אפשר לחיות עם זה. רבותיי, אי אפשר להבין מה זה מצווה אחת שם למעלה. שכר מצווה ביד מלאכה. גם אם ניקח את כל חלל העולם הזה, אפשר לשלם לאדם על מצווה אחת. אז תבין. אז תבין באיזה אוצר אתה נמצא. אם בחוקותיי תלכו צעד אחרי צעד, שאל אחרי שאל, בלי ייאוש באמצע. חוק! כמו שאי אפשר בלי לנשום. כמו שאדם אף פעם לא נח מלנשום. עזוב, אני צריך לנוח 5 דקות, אין לי כוח כל הזמן. בוא ננוח. תנוח? תנוח בסגולה. זה מנוחת עולמים אתה תנוח. מה תנח? אי אפשר לנוח מנשימה. למה? כי נשימה זה חיים. כי הם חיינו ואורך ימינו. דע לך, כמו שאי אפשר לנוח מנשימה, אי אפשר לנוח מתורה. חייבים ללכת על הקל עד הסוף. בלי ויתורים. כי מי שמבטר, מבטר על החיים שלו. תראו, זוהר הקדוש כמה כותב רבי שמעון בר יוחאי. כמה הוא אומר, זכאה יהיו חולקה. מנדי ישתדל באורייתא. שמתם את הלשון שלו, ישתדל. הוא משתדל בתורה. הוא לא אומר אחד שלומד כל... ישתדל באורייתא. ברור לה מחפש את ההשתדלות שלך. ומה כתוב בהמשך? וואו, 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 וואו. ונתתי גשמכם בעיתם, ועץ השדה ייתן פריו, וישיג לכם דשת בציר, ובציר ישיג את שערה, ואכלתם לכם לשובע, ושבתם לבטח בארצכם, וחרב... וואו, איזה ברכות! כל זה, תלכו. אתה הולך לקראתי? אני הולך לקראתך. אתה נתת את חלקך בעסקה, עכשיו תורי לתת את חלקי בעסקה. אבל חס ושלום, רבותיי, תראו מה כתוב בהמשך. אם בחוקותיי תמאסו, ואם את משפטיי תגעל נפשכם, לבלתי עשות אותם. אני לא רוצה אפילו להזכיר אחת מן הכללות הכתובות שם, שהיא רצון שיתקיימו על ראש אויבינו ושונאינו וכל מבקשי רעתנו. אבל כל אחד מאיתנו צריך לדעת. הרי אנוכי נותן לפיכם היום ברכה וקללה. את הברכה אשר תשמעו, והכלל אם לא תשמעו. יש בעולם הזה מציאות של ברכה, ברכת השם היא תעשיר. הברכה היא שמעשירה את האדם, ולא הכמויות. זה לא קשור לכמויות, זה קשור לברכה. מי שיש לו כסף הרבה ואין לו ברכה, אז לא נשאר לו מזה כלום. והאחר שיש לו קצת ויש לו ברכה, יש לו המון. ברכת השם היא תעשיר. ברגע שאדם מחובר למקור הברכה, שזו השבת, לקראת שבת לכו ונלחקים מקור הברכה, מחובר למצוות, מחובר לתורה, מחובר לקדוש ברוך הוא, אז הוא מחובר לברכה. אבל אם האדם, רבותיי, בדרך מפקשש, עזוב, אני לא רוצה להיות יותר מדי, תן לי להיות באמצע, תן לי ככה, אתה יודע. למה? תורה זה עסקת חבילה, זה אחד. אין דבר כזה, אני לא רוצה להיות יותר מדי, אין יותר מדי, כי... אחד בא למה, אמרתי לכם, הוא בא למוכר לקופאי או לקופאית, תהי פנאטית, 1,500, קחי 1,000, מה, חייב, מדויק, 1,000, יש דבר כזה? מה זה? החשבון הוא כזה, אז זה מדויק. התורה שלנו, רבותיי, זה מדויק. מדויק, אין משהו בעולם, רבותיי, יותר אבסולוטי מהתורה שלנו. מדויק עד להפליא. כי אם יש 40 סאה במקווה, זה מקווה כשר. 40 סאה מים. אבל אם יש 40 סאה, חסר כפית אחת, המקווה הזה פסול, ומי שטבל בו לא נטהר, ואישה שטבלה בו נשארה נידה כשהייתה. כפית אחת זה הבעיה, כפית אחת זה הבעיה. כי השיעור הוא מדויק, אין תזוזה. רביעית מים לנטילת ידיים, פחות מרביעית, אפילו כפית אחת, נטלת, לא נטלת ידיים. וכן על זה הדרך. פיפס אחד, נקודה. זהו. אבותיי, תדעו לכם שבשביל שבן אדם יקבל בר מינן משהו נורא והיום, לא צריך יותר מדי. חלקיק קטן שעובר לך בדם, בגודל של ראש של ספחות מראש של סיכה, עובר לך בדם איזה קריש דם, אח שלי. זהו בר מינן, איזה אירוע מוחי כבד, או שזה בר מינן גם כן יכול להסתיים הרבה יותר גרוע. אבל מה הנקודה? כל אחד מאיתנו מבין שהאוויר שהוא נושם צריך להיות טוב.
והספיקה תראות צריכה להיות טובה. והחמצן שיהיה בדם יהיה כמו שצריך. ושום פרט לא יחסר. פרט אחד קטן יחסר, אתה מושפז. הכל עובד בסדר מדויק בגוף. רבותיי, זה מיליוני מערכות שאחת משלימה את השנייה, וזה פילי פלאות, רופא חול בשר ומפלי לעשות. אז גם הקדוש ברוך הוא יגיד, אתה יודע מה? אתה לא שומר. גם אני לא שומר. אתה לא שומר, גם אני לא שומר. איך אומר המדרש? אמר הקדוש ברוך הוא, נרי בידך. ונרך בידי. שמור על נרי ושמור על נרך. פירוש. הנר שלי ביד שלך. מי זה הנר שלי? הנר שלי בידך זה כנר מצווה ותורה אור. הנר שלי, שזה המצוות, זה ביד שלך. אתה יכול לקיים, אתה יכול לא לקיים. אבל אל תשכח שגם נרך בידי, נר השם נשמת אדם. תשמור על הנר שלי, על המצוות, וגם אני אשמור על הנשמה שלך. אבל אם אתה לא תשמור, גם אני פטור מלשמור. זה יחס גורר יחס. זה מה שנקרא מידה כנגד מידה. אם חוקותיי תלך ותשמע תשמור, אז אתם אותם, שמר השם אלוקיך עליך. אבל אם חוקותיי תמאסו, גם אני גם מפרק את החלק שלי בעסקה. כל אחד צריך לדעת דרכים יקרים. מה יתעונן אדם חי גבר על חטאיו? אם יש לך טענות זה רק על עצמך. למה אני לא מצליח? למה משהו תקוע? תבדוק את עצמך איפה טעית. תבדוק את עצמך איפה אתה לא בסדר. מה? סתם? אם תלכו עם מקרי, פרשת שבוע. קרי, מקרה! מה זה מקרה? יש דבר כזה מקרה בעולם? מי שמאמין במקרה, כופר בהשגחה. מקרה, מה זה מקרה? לא, פה השם לא שם לב. מה זה מקרה? יש מילה כזו? סיפרתי לכם פעם, יש גמרא מסכת ברכות. תקשיבו טוב. רב הונה, אחד מגדולי האמוראים, גדול שבגדולים. הגמרא אומרת שרב הונה היה נותן שיעור בבבל, היו כל כך הרבה חכמים שיושבים לשמוע את השיעור שלו, עד שכשהיו קמים מהשיעור היו רואים את האבק עד ארץ ישראל. שתבינו על מה מדובר. כמה היו באים לשיעור שלו? לא היה רמקול ולא מיקרופון. הוא עומד ומדבר. רב הונה היה ענק שבענקים. רב הונה התקיפו לדלד מאה דנד החמרה. 400 חביות יין, זה היה העבודה שלו. סודני, סודני, סוד השם לרעב, או סודני עוסק בשחר. כך גמרא קורא לרב הונה. 400 חביות יין התקלקלו לו. אתם יודעים איזה נזק זה? 400 חביות יין התקלקלו, החמיצו. נזק עצום. היה רב הונה בבית שלו בצער. באו חכמים לבקר אותו ולנחם אותו. באו אמרו לו, שלום עליך רבנו. אמרו לו, נו, שמענו מה שקרה לכבודו. לעיין מור במילה, שכבודו יפשפש במעשיו. עשית משהו כנראה לא בסדר עם הקדוש ברוך הוא, שזה התקלקלו החביות. מה אנשים יכולים? מה קשור חביות עכשיו לעבירות? תגיד לי, אתה רציני? חביות, התקלקלו, מזג אוויר, זה חילופי עונות, חילופי מוח שלך. למה התקלקלה החבית? למה? חבידיה, היא מתקלקלת, יש אנשים, טבע, טבע. מה זה טבע? יש מילה כזאת בעולם, טבע? יש טייבה, יש תאווה אולי, אין טבע. אתה לא רוצה להודות בטעות שלך. למה התקלקלו החביות? תבדוק את הדברים שלך. תשמעו מה הוא עונה להם. רבותיי, זה מפחיד. תארו לעצמכם שאנחנו באים לרב עובדיה היום, או לבבא סאלי. תארו לך, אתה בא לבבא סאלי. הוא דרב, התקלקלו לך חביות? תפשמש במעשך. אתה יודע מה קורה לך? אתה מת במקום. בבא סאלי פשמש במעשך. רבותיי, זה לא בבא סאלי, זה רב הונה. אין בכלל מה לתאר. זה רב הונה, זה אמוראים. זה רואה מת ברחוב, אומר לו, קום לך הביתה, אל תפריע, הוא קם הולך הביתה. אתם יודעים מה אני מדבר איתכם? אמרו לו, לעיין מור במילה, רבנו, זה מה שאנחנו יודעים. קרה לך משהו, תפשמש במעשיך. תשמעו מה הוא עונה להם. מי חשיד נא בעינייך הוא? תגידו לי, אתם חושדים בי, אני חשוד בעיניכם, שאני לא בסדר? איזה קושייה, כולם צריכים להיות בהלם, לא מניבלים. אתם יודעים מה הם עונים לו? ומי חשיד קודש בריחו דעביד דינה בלא דינה? תגיד לי, עד שאתה שואל את עצמך אם אתה חשוד, אז ממילא מה אתה אומר? אני לא חשוד. אז מי חשוד? הוא! איך הוא עשה לך דבר כזה שלא מגיע לך? מה, הקדוש ברוך הוא עושה משהו שלא מגיע למישהו? חס ושלום? הקדוש ברוך הוא עושה עוול? הרי כתוב עליו אל אמונה ואין עוול, צדיק וישר הוא. אמר להם, בדקתי ולא מצאתי. אם אתם יודעים משהו, תגידו לי. אמרו לו, כן, אנחנו יודעים משהו שאתה לא בסדר. כן? מה? נבל. אמרו לו, אנחנו שמענו דלה יאיב מור שבישה להריסה. אתה להריס אליך לא נותן, אתם יודעים מה זה הריס? הריס זה אחד בא אליך. אומר לך, תשמע, חביב, אני ראיתי חסר, יש לך פה שדה, עומדת סתם. תן לי את השדה, אני לוקח אותה, אני עובד, אני חורש, אני הכל.
מה יוצא? מהעבודות, מהפירות, חצי חצי, 60-40, 30-60, לא, לא משנה, 30-70, מה אכפת לי? כך, זה נקרא אריס. אמרו לו, שמענו שלא יאיב מושביש על האריסה. אתה נותן לאריס לך אמנם חלק ברווחים, אבל העצים, היבשים שנופלים למטה, אתה לא נותן לו חלק מזה. אמר להם, אני צריך לתת לו, הוא גנב, אני יודע שהוא גונב אותי, ואני אתן לו. אמרו לו, או, כבודו שכח את הממרה. גם מי שגונב מגנב, תואם טעם גניבה. אתה לא בסדר. אמר להם, קביל נא עליי. אתם יודעים מה? קביל עליי, מהיום אני נותן לו. רבותיי, הוא קיבל עליו. ולמחרת אומרת הגמרא, שהמחיר של חבית יין עלה פחות מחבית חומץ. הבנתם? החומץ נהיה יותר יקר מיין, ואז הוא לא הפסיד. ויש דעה שאומרת, עוד יותר, שהחומץ חזר והפך להיות יין. מי שמע בפעם האחרונה שחומץ נהיה יין? חזר! למה תיקנת? אז הכל בסדר. סתם לא קורה כלום. סתם לא קורה כלום. אין דבר כזה. אם קורה משהו, זה לא קרה, זו גזרה. יש כאן מישהו שישב למעלה והחליט שכך וכך יקרה. למה הוא החליט? עיין במעשיך. אומרת הגמרא במסכת ברכות, אם רואה אדם שיסורים באים עליו, יפשפש במעשיו. פשפש ולא מצא יתלה בביטול תורה. שמעתם? אין משהו יותר גרוע מזה. אם בחוקותיי תלכו שתהיו עמלים בתורה. עמלים, אתם יודעים מה זה עמלים? מתאמצים, קשה, חם, קר, באו אורחים, דודה שלי הגיע, חמתי מתחתנת, סבתא שלי מתחתנת, היא סבתא שלי ילדה בן. הלו, הלו, סבתא שלי קמה לתחייה היום, יש מסיבה, כלום, יש שיעור, הולכים לשיעור. הרמב״ם אומר, לא מבטלים תלמוד תורה של תילוקות של בית רבן, אפילו לבניין בית המקדש, שתבין מה זה כוח של תלמוד תורה. אין לנו מושג, רבותיי, מה זה כוח של לימוד. אדם הולך ובטל אותו. חזל הורים שלא מצא, יתלה בביטול תורה. ואמרתי לכם, אנחנו בדרך כלל, מה קורה לנו? כשמשהו קורה, חייבים לבדוק את המזוזות. המזוזות השמות, בטוח המזוזה פסולה. המוח שלך פסול, מה אתה רוצה מהמזוזה? מזוזה כשרה, צדיקה, מה אתה רוצה ממנה? מסכנה המזוזה, שר מאשים אותה. בודקים את המזוזה, אומרים לו, תשמע, המזוזות כשרות. אין מצב, נו, אתה לא יודע לבדוק, אני אכת לסופר אחר. לא יכול להיות, למה זה יש לי בעיות? תבינים, אין לו עבירות לצדיק הזה. רק המזוזה. בדק את המזוזה, אצל סופר אחר, אמר לו, הוא צודק, זה בסדר. ואללה, יש לי מום. מה זה מום? אתה בעל מום גדול, אתה. זה התפילין. וואה, מסכנות התפילין, זה הבא בתור. בדק את התפילין, לא מצא, הוא צריך לבדוק גם את הספר התורה בית הכנסת. כנראה הספר. ואם לא זה, עכשיו הבנתי מה שמה, זה עין של השכנה מקומה שלישית. קלטתי אותה שהיא מסתכלת. אתה שם לב כמה אתה טיפש. אתה ראית את הגמרא? ראיתם בגמרא, מי שרואה שיש לו איסורים, יבדוק מזוזות? לא ראיתי. יבדוק תפילין? גם לא ראיתי. הסתכל על השכנה מקומה שלישית? גם לא ראיתי. אתם יודעים מה כתוב? פשפש במעשה. אין סתם. אתה טעית במשהו, אתה עשית טעות וקיבלת, ובדרך כלל זה מידה כנגד מידה, תבדוק מה משהו שקיבלת אותו מידה כנגד מידה. למה? למה קרה ככה? סתם לא קורה שום דבר. רבותיי, אנשים אומרים סתם, אין מילה כזאת סתם, המילה סתם זה סתם מילה, אין דבר כזה. סתם לא קורה כלום. אם אדם לא עושה מעשים סתם, ודאי שהבורא יתברך לא עושה סתם. ממשהו לא הולך לך, אח שלי, תבדוק היטב, הדק היטב, תפשפש בקרביים שלך, בתוך הקישקה תבדוק. מה אני לא בסדר? אולי אני שומע מוסר, אולי אני שומע דברים ואני לא מתקדם כמו שצריך. אולי אני עומד על עומדי. יש קטע כזה, רבותיי, באים, שומעים? יאללה, איזה יופי היה, יאללה, איזה שיעור, וואי, איזה פשצות. נו, מה אני, מה זה הצגה? מה אני תיאטרון הבימה? מה באת לשמוע? מה התקדמת? תראה לי, תכלס בשטח, מה אתה עושה עם מה ששמעת? וואלה, איזה יופי. אחד בא לרופא, אומר לו, תשמע, אדוני, אתה חולה, יש לך קולסטרול וזה, מסביר לו איך קולסטרול עובד. בואי נה, אני אומר לך, זה ממש מדהים מה שאתה אמרת. יש לך מלאווח פה? אני לא יודע, אתה סתום. עכשיו אני אומר, תשמע, זה היה מאוד יפה, אבל יש לך זה מלאווח, אני חייב מלאווח עם ביצה עכשיו, עם... עכשיו אני מדבר איתך, מלאווח זה מלא מרגרינה, זה מרגרינה, זה מולקולה אחת מפרידה בינה לבין פלסטיק. בתוך המוח שלך נהיה לך פלסטיק. אתה מבין מה אתה עושה? זה סותם את כל העורקים. היה לך דרשה מאוד יפה, אבל תשמע,
איך אמר מישהו? כבוד הרב, יש לי 150 טעמים להגיד לעצמי למה לא לאכול חזיר, אבל הטעם של החזיר יותר טעים מכל הטעמים האלה. יש טעמים, אבל הטעם של החזיר יותר טעים. אבל יש מלא טעמים למה לעשות את רצון השם, אבל הטעם של האווירה, מה לעשות? הוא כזה גדול ש... אני נופל שדוד. הלו, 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 מה אתה סוס? מה, בשביל מה נתנו לך שכל? היית שם לך את השכל שלך לסוס, סוס חמור. מה נראה את הבן אדם? כדי שתשליט את המוח על הלב. מה נהיה ממך? איך רב שמעון בר יוחאי גדל? איך הוא גידל את הבן שלו? איך חייו של רב שמעון היו נראים? הוא ויתר לעצמו? הוא ויתר לאחרים? הוא כל כולו היה רבותה יושר ואמת עד הסוף, עד תכלית חוט השערה. אין לנו מושג מה זה רב שמעון בר יוחאי. נכנס למערה, הוא לא שואל שאלות, לא אומרת, הוא נכנס, מתחיל ללמוד. בוא נה, רוצים לך להרוג אותך. מי מעניין? תן לי תורה עכשיו. אתה לא מודאג, אתה לא רואה את מה יהיה. אין יהיה, לא יהיה, לא יכול להיות כלום, תן לי ללמוד תורה. 12 שנה. תראו מה יצא לנו, רבי שמעון בר יוחאי. אתם יודעים מה זה רבי שמעון בר יוחאי? לא, אתם לא יודעים, גם אני לא יודע, אף אחד לא יודע. אין לנו מושג. אתם רוצים לשמוע מה אמר האדמור מחבד? תשמעו מה זה. הוא אומר, כל הצדיקים ביחס לרבי שמעון בר יוחאי, זה כמו יחס של נברא לבורא. אתם שומעים מילים מפחידות? כל הצדיקים ביחס לרבי שמעון בר יוחאי, כמו יחס של נברא, בין נברא לבורא. לא נתפס, אי אפשר להבין בכלל מה זה הדבר הזה, מה זה העוצמה הזאת, מה זה רבי שמעון בר יוחאי. אז אנחנו יכולים עכשיו להבין מה אנחנו מדברים בכלל. אדם עולה לשמיים לפני הפטירה שלו, משתובב, בוחר לעצמו מקום בגן עדן, מקום בחר בשמיה, לא פה, לא טוב, פה. כן, זה, זה. הוא נפטר, המיטה שלו הולכת באוויר, רבים, איפה לקבור אותו? אומר, אתם רבים בשבילי, אני הולך לבד. המיטה שלו הולכת, נוחתת בדיוק איפה שצריך להיקבר, במירון. יש לכם, יש לנו מושג בכלל להבין מה הולך כאן. מה, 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 מה? בפטירה שלו כל בני ההידרה רועדים כולם, הרקובתי דל עדן נקשן. הבית מתמלא ריחות, רבי שמעון נעלם, חוזר, מדבר איתה, מביא לה לרעיון, מה זה הבן אדם הזה? לא נתפס בשכל אנוש. אם בחוקותיי תלכו, שמעון בר יוחאי הלך לפי הקווים הברורים של התורה. לא ימינה, לא שמאלה, לא תירוצים, לא קושיות, חצי דתי, רבע דתי, דתי לייט, דתי בדיאטה. הלו, אני הולך עם הקו שהקדוש ברוך הוא אמר. הוא אמר ויהי וציווה ויעמוד. אני לא שואל שאלות. אני הולך בקו ברור, הולך בתום, הולך בטח. אבל מי שמעקש את הדרכים שלו, והמתים הכלכלותם, מה שהוא מתים הכלכלותם, הוא הולך בדרך הכלכלות. יוליכם השם את פועלי העוול. איפה ילך? אינם, איפה ילך? איפה אתה הולך? קו ברור. אדם צריך לדעת, אני בא לשיעורי תורה, אוזן שומעת, תוכחת חיים בקרב חכמים תלין. ישבת, אומר הרמב"ן באיגרתו, וכאשר תקום מן הספר, למדת, תשאל את עצמך מה אני יכול לקיים ממה שלמדתי. מה זה, העיקר למדתי, וואי, איזה יופי, איזה אורות, אורות, אורות. מה נו, אורות, אורות. ואחרי זה הולך, נהיה כיבוי אורות. מה עכשיו? מה עשית עם זה? מה לקחת איתך? כלום. אז מה זה שווה? מה זה שווה? מה שווה כל העבודה שלך שישבת ולמדת ושמעת? למה אתה לא לוקח עם זה משהו? כי עמכם דברים ושובו אל השם. לקחת את זה איתי. להכניס את זה לראש. אבל מה קורה? הרבה פעמים האדם שוכח. נכנס לבית המדרש, יוצא, הכל עף. שתולים בבית השם, בחצרות אלוהינו, יפריחו. איך שיוצא החוצה, הכל פורח. איפה מה שלמדת בבנים? היה שיעור יפה. מה עכשיו? כלום. מה עשית עם זה? מה עשית עם זה? לשכוח את הקדוש ברוך הוא, ישמר לך פן תשכח את אדוני אלוהיך. שיביתי השם לנגדי תמין. מי שלא רואה את המקום בכל מקום, לא רואה אותו באף מקום. כל זה מקום, כל זמן, מה שהם רוצים ממני. ועתה ישראל, מה אדוני אלוהיך שואל מאימך? כי אם נראה את אדוני אלוהיך. שואל אחד מגדולי האדמו"רים, מה זה ועתה ישראל? מה זה ועתה? תגיד, ישראל מה השם? מה זה ועתה? אומר, כל רגע ורגע בחיים שלך, שיש לך איזה עניין לעשות, איזה תהייה, איזה דילמה, ואתה לא יודע איך לפעול, כך או כך. ואתה ישראל, שאל את עצמך, מה השם היה רוצה ממני עכשיו? מישהו עשה לך קטע, מה השם רוצה ממך עכשיו? תתנקם בו או שלא תתנקם בו, תחזיר לו, לא תחזיר לו, תהיה טוב, תהיה רע, מה השם רוצה ממך? מישהו זרק לך מילה, מה השם רוצה עכשיו? אשתך הרגיזה אותך, מה השם רוצה עכשיו?
להציק, להחזיר, להשתולל, להשתגע, לשבור. הלו, אתה, בוא נראה עכשיו, מה השם מבקש ממך? בוא נראה אותך. זה נקרא שיוויתי השם. אתה אף פעם לא מסיח דעתך ממנו. אתה יודע, גם עכשיו הוא מסתכל עליך. הוא רוצה לראות אם בחוקותי תלכו, אתה הולך בדרכי התורה? מה למדת? אתה לוקח את זה איתך גם הביתה? או שאת מה שלמדת אתה משאיר בבית המדרש. פעם הבעל שם טוב נכנס לזה בית כנסת. אמר, וואי, המקום הזה פה מלא תורה. הוא לא כן, מה לא כן, מלא. התלהבו. מה, הם לא הבנתם. כולם משאירים את התורה שלהם פה והולכים הביתה, יש פה מלא. אף אחד לא לוקח איתו. מלא תורה אני רואה פה, מלא. הכל פה, קחו את זה איתכם. מה השארתם את הכל פה? מלא תורה פה. לא, הביתה. ועשו לי מקדש ושכנתי בתוכם, לא בתוכו, תשאיר את השכינה פה, תגיד, ריבונו של עולם, טוב, התפללתי, תשאר פה, אל תבוא אליי הביתה, אני לא דתי, זה לא פדיחו, אתה שלא תכנס לב. אני אבוא אליך, אל תדאג. אני אבוא, אני אבקר אותך. אבוא אליך וברכתיך. אבוא אליך וברכתיך. בכל המקום אשר אזכיר את שמי, אבוא אליך וברכתיך. אני אבוא אליך, כן, שאני אבוא אליך הביתה ואני לא אראה רבד דבר, ואני אשוב מאחריך. תשמור על המצוות שלי בכל מקום. בבית כבחוץ. לא כמו אותו אחד, זה היה מסכן הזה, האומלל חיים נחמן ביאליק, שאמר, אהיה יהודי בביתך ובן אדם בצאתך, בר מינן. אתם שומעים, כאילו יהודי זה לא בן אדם. בבית תהיה יהודי, בחוץ תהיה בן אדם. אנחנו לא בני אדם. יש מישהו בעולם שקיבל תואר, נעשה אדם נאמר בעבורך. יש מישהו יכול לקבל תואר אדם, אדמה לעליון, יותר מאחד שעוסק בתורה? מי הוא היה המסכן הזה, חיים נחמן ביאליק? בחור ישיבה לשעבר. מתמיד עצום. גאון בתורה. גאון בתורה. ולאן ירד? מה נשאר ממנו? מה נשאר ממנו? כלום. תסתכל את כל הגדולים, תראה רב שמעון בר יוחאי. תסתכל 2000 שנה, תסתכל מה שזה. תראה כמה אנשים. תראה איזה נהירה, תראה איזה עוצמה. איזה אור, דתיים, חילונים, אינדיאנים, כולם יודעים מה זה לג בעומר, כולם מדליקים מדורות, אנשים מדליקים נרות, אנשים הולכים להתפלל, מיליונים, זה לא נתפס. כי כולם יודעים, כדאי הוא רבי שמעון בר יוחאי לשמור על המשרד הדחק. מה המיוחד ברבי שמעון? הלך בחוקותיו של הקדוש ברוך הוא. לא ויתר. הלך עם כל הכוח, עם כל העוצמה, בלי לוותר לעצמו, בלי רחמים עצמיים. איזה מסכן אני, רודפים אחריי, ואין לי מה לאכול. אין פה כלום, ואין לי אפילו בגדים. צריך לשבת בחול ושורף לי, ומתפוצץ לי האור. כלום. כלום. צער מהרע. הוא זכה לכל התורה כולה. שם נברא מעיין לו וחרוב למאכלו. הכל מה שאתה רוצה, השם דואג לך. יש שאלה בפוסקים. איך רבי שמעון בר יוחאי עשה סעודת שבת? מה עם לחם משנה? מה, לקח שתי חרובים? איך עשה סעודת שבת? איפה עשה קידוש? עם מה? עם לחם אפשר לעשות. איפה יין? איפה קידוש? יש על זה הרבה תירוץ. אחד התירוץ אומר שבערב שבת היה יורד לו נס מן השמיים, חלות ויין וצורכי שבת. לא חסר לו שום דבר בפנים, אל תדאג. יש לו שם מיזוג, יש לו הכל. שום ברכה לא מרגיש כלום. שום ברכה שלומד תורה, זוהר הקדוש מספר שפעם למד עם בנו 3 ימים. 3-4 ימים בלי לאכול, בלי לשתות, בלי לישון. שכחו לאכול. שראיתם פעם משוכח לאכול? שכחו לישון. אתם יודעים מה הוא אמר לרבי אלעזר בנו? הוא אמר לו, אנחנו יותר גדולים משה רבנו. משה רבנו היה בשמיים, ואיש עם השם לחם לא אכלנו, מים לא שתה. אנחנו גם בארץ פה ולא אכלנו ולא שתינו. לא הרגשנו כלום. אנא אומר רבי שמעון בר יוחאי, אני יותר גדול משה רבנו. משה רבנו קרא נור פניו ולא ידע משה כי קרא נור פניו, ואנא חזאי דאנפיים מאירין. אני רואה שהפנים שלי מאירות. בן אדם, נתפס, שמעון בר יוחאי. יום אחד יוצא לרחוב, אומר הזוהר הקדוש, רואה משחית, מלאך משחית, מלאך חבלה, 7 ראשים. אומר לו רבי שמעון, מה אתה עושה פה? אתם הייתם אומרים לו, מה אתה עושה פה? מי שרואה אותו מת במקום, מישהו משתגע. מה אתה עושה פה? אומר לו, באתי להחריב את העולם. להחריב את העולם? למה? אומר לו, יש רשעים. אומר לו, הולך תגיד לקדוש ברוך הוא שאני נמצא פה. הביתה. עוף! ברע. פחד מרבי שמעון. מגיע לקדוש ברוך הוא. למה חזרת? אמרתי לך להחריב את העולם. רבי שמעון אמר, לאיך אמרתי לך להחריב את העולם? עוד פעם חוזר. עוד פעם באת? מה עכשיו? אמרתי לך, לך מפה. עוד פעם חוזר.
השם צועק עליו, רב שמעון צועק עליו, אמר לך, ריבונו של עולם, אתה צועק, אתה צועק עליי, אתה צועק עליי, מה אני אעשה? אמר לה, אמרתי לך, אתה חי את העולם, תשאל שאלות. עוד פעם בא, אומר לו רבי שמעון ברוך, עוד פעם באת? אם עוד פעם תחזור לפה, אני מגרש לך לרעי החושך, לא תחזור שם לעולם. אני רוצה, המלאך בוכה. חוזר לקדוש ברוך הוא, אומר לו, לך, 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 לך. רבי שמעון לא ייתן לך. יצא בת קול ואמרה, אשריך רבי שמעון בר יוחאי, שאתה גוזר גזרה, והקדוש ברוך הוא מקיימה, השם גוזר גזרה, ואתה מבטלה. ועליך נאמר, צדיק יסוד עולם. רבותיי, תבינו את זה, וצדיק משה ליראת אלוהים. מאיפה זה? חוקותיי תלכו. תורה. תורה, זה מה יש. הדולר בשמיים זה תורה. הדולר בשמיים זה תורה. כל אחד שיושב פה עכשיו קונה עולמות. כל אחד שמתמיד בימי חמישי לשיעור ומביא איתו בכלל עוד אחד זה קונה עולמות. שאנחנו נגיע לשמיים בעזרת השם לאחר 120 שנה, חיים טובים ומאושרים. רבותיי, כל אחד ואחד מאיתנו ירקוד, אבל גם יבכה, ירביץ לעצמו, איך לא באתי יותר מוקדם, איך לא דאגתי להביא עוד אחד, איך חיסרתי, אי, ואם חיסר אחד מכל סמניה, השם יצילנו. למה? למה לא הבנתי בשמה, בעולם הזה שהייתי, מה זה הדולר הזה שקוראים לו תורה? איך בשבת בזבזתי את הזמן שלי? איך לא הלכתי לשיעורי תורה, איך לא ישבתי ללמוד, איך לא קראתי תהילים, איך לא קראתי זוהר הקדוש? איך? איך ישבתי ופטפטתי ושיחקתי, אנשים משחקים בשבת רמי. אתה רציני, שבת נבראה לרמי. רמי, זה רמי זה. מה זה רמי? את מי אתה מרמה? מה אתה עושה? גמרתי, ניצחתי. גמרתי ואגמור, ניצחתי ואנצח. מה ניתן, רבי נחמן? מה אתה עושה? מה אתה עושה? מה אתה בבל את המוח? מה, נו, ניצחת 10 משחקים, 20. המנצח הגדול, נו, מה? נהיה לך כתר? אז ניצחת. הוא משחק שש בש, הוא משחק דמקה, זה משחק אני יודע מה. זה הזמן של שבת, לא ניתנו שבתות בימים טובים לישראל, אלא לעסוק בהם בתורה. שב תלמד. שב תשקיע. נפש עמל עמלה לו. תדע לך, נפש עמל עמלה לו. הנפש של העמל, אתה עמל בתורה, התורה עצמה עמלה לו. ככה רש"י במסכת סנהדרין. התורה עצמה עמלה בשבילך אצל הקדוש ברוך הוא. התורה מתפללת עליך. אתם מבינים על מה אני מדבר איתכם? התורה מתפללת עליך. אז מה? מה יותר טוב מזה? למה האדם מבזבז את החיים שלו על כלום? הרי יום אחד אתה תבכה על זה. למה אתה מעביר את השבת שלך בשטויות? למה אתה מחלל שבת? איך אתה לוקח כאלה דברים מטורפים על עצמך, כאלה אחריויות נוראות? איך אתה לא מפחד? אנשים, במה מאמינים? במה אתה מאמין? ספר לי. מה אתה דוחק את זה? אתה מזיז את זה לפינה? אתה מנסה לשקר את עצמך? מה אתה חושב? שזה לא יבוא יום אחד? יום אחד אתה תמות ואתה תעמוד לפני הקדוש ברוך הוא כמו תתלה. מה אתה עושה אז? למי תקרא לעזרה? מה, תצלצל למשטרה? מה אתה עושה? ספר לי. מה אתה יכול לעשות? אתם יודעים איזה אובדן זה? אתם יודעים איזה פצצה זאת להיכנס? בום, ראש בקיר. וואו, טעיתי, חייתי 20, 80, 90, 100 שנה בטעות. עבדתי על עצמי, ישבתי ליד טלוויזיה, ליד אינטרנט, ליד אייפון, בלבלתי את המוח, עשיתי עבירות. לאן הלכת? איבדת את הכל. אם בחוקותיי תלכו, את הלכי עמכם בגן עדן, שזה העידון הגדול. אתם מבינים על איזה הנאות מדברים? על דברים שאין לנו השגה בהם. מה החלפת במה? ספר לי. באיזה שטות? מה נשאר מכל הבלבולי מוח האלה? ספרו לי אתם. קחו כל אחד מכם את הרגעים, אחי. נו, מה נשאר אחרי זה? אחי, כמה כבר רגעים כאלה יש? ומה נשאר גם מהאחי, אחי, אחי? אבל אותו אחד שלמד תורה, מה נשאר לו? איך הוא הולך ומתעלה, רבי מאיר אומר, כל הלומד תורה לשמה זוכה לדברים הרבה. פרק שישי, פרקי אבות, הפרק האחרון שאנחנו נקרא, בעזרת השם, לפני חג השבועות. כל הלומד תורה לשמה זוכה לדברים הרבה, נעשה כמעיין המתגבר, וכנער שאינו פוסק. ונהנים ממנו עצה ותושייה. כמה אדם מרוויח מתורה? מה יש בחוץ? מה יש לאדם לעשות בעולם הזה? ספרו לי יותר. מה יש לאדם להרוויח, רבותיי, עם הקשקושים של העולם המשקר הזה? היעל מעל מדשיקרה. עולם שקר. הוא מבטיח הרבה ולא נותן כלום. רבותיי, העולם מבטיח, הכל נראה ורוד, הוא לא נותן כלום. שקר. הרמב״ם אומר, העולם הזה דומה לכיכר העיר. יושבים שם 10 עניים בעיגול וכולם עיוורים. אחד החליט שהוא חייב להסתלבט עליהם, חמד לו לצון. אז הוא עובר והוא אומר ככה, קח 100 דולר. עכשיו הוא לא נתן לאף אחד 100 דולר, איזה 100 דולר?
אז כל עני הוא עיוור, אומר, בטח החבר שלי קיבל. אתה קיבלת 100 דולר? לא, אתה קיבלת 100 דולר, עם משהו. לא, אתה קיבלת. שואל הרמב״ם, מי קיבל? אף אחד לא קיבל. אבל מה כל אחד בטוח? שהשני קיבל. מהרמב״ם זה העולם הזה, כל אחד בטוח, ההוא נהנה. ההוא, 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 כולם נובחים. אף אחד לא נהנה. חרטה, כולם חיים בקנאה, שנאה ותחרות. למה להוא יש? אבל לך יש, לא יש לו יותר ממני, והוא יש לו יותר ממני, והוא יש... אמרתי לכם שבוע שעבר, גם ביל גייטס לא ישן בלילה בנוח. ואני רוצה להגיד לכם יותר ממכם, הוא סובל מזה שיש מישהו שעקף אותו ונהיה יותר עשיר ממנו. תגיד לי, אתה לא תגמור את מה שיש לך, גם עוד 10 דורות, 20 דורות, אתה יכול כל יום רק לאכול פופקורן ולשתות קולה ולחלק בננות לקופים. לחיות טוב, בשיא השיאים, והוא עדיין דואג. יש יותר עשיר ממני. תגיד לי, בעולם הבא איך אתה תרגיש? איך אתה תראה מישהו שעולה מעליך? שזה נצע, זה אמת, לא השקר שיש כאן. איך שמה תעשה? שמה תלכו, תלכו לפני בגן עדן, ילכו מחיל אל חיל, עלייה אחרי עלייה, מדרגה אחרי מדרגה. אז מה? לאבד את הכל על מה ועל מי? חוק וזמן נתן להם, רבותיי, ברגע שיש לנו חוקים ומשפטים וזה חוק קבוע ואני לא מוותר, ותפילה זה בזמן, ושחרית ומנחה וערבית, ויש לי את השיעור שלי ויש לי את התפילה שלי בזמן, ויש לי אין, זה גלגל, אני לא זז. תפוס את עצמך לידיים, אתה יודע מה זה להפסיד תפילה אחת? יש לכם מושג מה זה להפסיד תפילה אחת? מה זה להפסיד הבן אחד? מה זה להפסיד קדיש אחד? מה זה להפסיד? רבותיי, זה נראה, מה? יש לי מלא. יש לך מלא? ואם יש לך מלא כסף, אתה זורק חלק? מה זה יש לי מלא? ואם יש לך מלא כסף, ומציעים לך עוד כסף, אתה לא הולך לקחת? ראיתם פעם, אחד מתקשרים אליו, שלום, יש לנו עבודה בשבילך. עזוב, עזוב, יש לי מלא כסף. אני עוד לא ראיתי כזה. אה, כן, איפה? צריך, אני סוגר איתך, תן לאף אחד. הוא מפחד שיקחו לו. למה? עשה לך כסף? לא, לא, הוא רוצה עוד. יש לו מנה רוצה 200. זה בעולם הזה שאתה יודע שזה הולך ונפסד, לא יישאר לך כלום. הכסף הזה יישאר לאחרים, ועזבו לאחרים חינם. בעולם הבא שזה נצח וזה יישאר שלך, שם אתה מספר לי שזה לא מפריע לך? שם אתה לא תיקווה מחופתו של חברך, שתראה את חבר שלך מעליך בעולם הבא? איך אתה הולך להכיל את זה? תספר לי. ונתתי גשמכם בעיתם, ועץ השדה ייתן פריו, והשיג לכם. הכל יהיה, רק תלמד תורה. תלמד תורה, תתן את החלק שלך בעסקה, אני בפנים. רק תלמד תורה, הכל בסדר. אני עוזר לך. רבותיי, אלה שלומדים תורה, רואים את הקדוש ברוך הוא כל יום, כל יום. לפעמים נראה להם איך אני עושה, אני יכול לספר לכם סיפורים מהאברכים שיושבים פה. הרב, באמת, הם הגיעו ממש למבוי סתום. תמשיך ללמוד, תראה ישועות, עליי. הרב, זה לא יכול להיות, פתאום טק, טיק, טק. לא יכול להיות, יכול להיות. אתה לומד? נתת את חלקה בעסקה, שיכולים עכשיו אני. תורי. רבותיי, כל אברך יכול לכתוב ספר, עב קרס, על הניסים שהוא עובר כל יום, כל יום וכל חודש. כל שנה ושנה לכתוב לך ניסים ונפלאות אין סוף. אין היגיון, אין שכל. הרב יאיר לפיד שליחתה, הרב יאיר לפיד שליחתה אמר שאברך מקבל 7,800. אתם יודעים, אם הייתי מקבל 7,800, מה זה הייתי אברך? היום הייתי בא לפה עם מסוק. אתם יודעים איזה עשיר הייתי? 7,800 עד היום? היום הייתי בא לפה עם מסוק. הייתי נוחת פה, אף שלי שעיה, אף לי השערות, הכובע היה עב. קלק, 7,800. הוא אומר 7,800, כי הוא לא מכיל את זה. בוא נה, אתה רוצה להגיד לי שהם חיים 1,200 שקל? אז או שהם גונבים. דתיים גנבים. למה דתיים גנבים? כי איך הם חיים? והכי מצחיק בעולם. רבותיי, תבדקו ותעקבו אחריי. אברכים עוזרים לילדים שלהם בחתונות בעשרות אלפים ובמאות אלפים. אנשים עובדים לא עוזרים לילדים שלהם, צליחו לי, כמעט כלום. אתם יודעים מה אני אומר כמעט כלום? כי יחסית לאברכים זה כמעט כלום. איך תסביר את זה? כן, גונבים. בליום עובד, בלילה גונב. יש לו זקן ארוך, כמו אורך הזקן, כך גונב גנבות שלו. אז למה לא תופסים אותם? לא יודע, יש לו סייעתא דשמיא. הילה, אתה רציני, מה הולך לכם בראש? אני יודע שזה לא מתקבל לכם בשכל, כי זה לא הגיוני, אבל אלו, אם הקדוש ברוך הוא אין היגיון.
וציוויתי את ברכתי לכם, שהשם נותן ברכה רבותיי, 10 שקל זה כמו 1,000 שקל. מה אתה חושב? הקדוש ברוך הוא מסתכל על כמויות? אין מעצור להשם להושיע ברב או במעט. זה לא זה. אחד יקבל קצת ויש לו ברכה בפנים, המאה שקל שלו שווה כמו 100,000 שלך. מה אתה חושב? רבותיי, מה זה? זה לא... אני יושב, לפעמים אני מתבייש. הייתי בא, אתה בא להורים בני תורה, אתה אומר לו, תעזור לבן שלך ב-30,000, אומר לך, מה זה 30? 100? אתה בא לבן אדם, עובד, וואלה, אתה רואה אותו, עובד, יש לו רכב חדש ולא ולשתות ג'יפים, למטה, נוסע חוץ לארץ כל שני וחמישי, אתה אומר לו, תשמע, אתם תיתנו 30, 30? זה 30. אנחנו נעזור, אני אקנה לו תנור. אולי תקנה לו מפזר חום, מה אתה אומר? תקנה לו מפזר חום, אני מאמין. תקנה לו וינטלטור לקיץ. הוא עשה טובה, תבין, אני אקנה לו תנור. תודה רבה באמת, איך עשית את זה? תנור, אני אומר לך, אני אלך להברך בברק תורם לו. אתה אבא שלו? שיעבוד. מה, איך אני התקדמתי? אני עבדתי. שיעבוד. הם לא מבינים את זה. הם לא מבינים את זה. רבותיי, תדעו לכם, דווקא אלה שאין להם עוזרים, ולהם יש את הסייעתא דשמיא, ואלה שיש להם, אין להם! אין להם פה את הלב לתת, ואין להם גם את הברכה לתת. מה, אתה חושב שבגלל שאבא שלו לא עזר לו, הוא לא הצליח? הצליח עוד יותר. שאומר לו, טוב, אין לך אבא? אין לך אבא. שיהיה בריא אבא שלך, הוא חי, אבל אין לך אבא שיעזור לך. אבי ואמי עזבוני, והשם יאספני. אני אבא שלך. בוא, אני עוזר לך. רבותיי, וכשהוא עוזר, הצ'קים שלו אף פעם לא חוזרים. אין קטעים! שמע, נתקעתי פה, אין סיפורים! קח, קח, פתח פיך והמלאו, תן לו, תן לו, והריקותי לכם ואחר, עד בלי די, קח, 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 די, וואלה, אני תובע, ריבונו של עולם, די, קח. חשבונות עושים, שיהיה לנו חשבונות. שום חשבון, יש רק חשבון אחד, על כן יאמרו המושלים בו חשבון, בואו ונחשוב הפסד מצווה כנגד שכרה. זה החשבון הכי גדול שאדם צריך לעשות בחיים שלו. אתה הולך לעשות עבירה? שקול את זה, ותשקול את העבירה, מה שאתה עושה כנגד הפסדה. שכר עבירה כנגד הפסדה. נכון, אתה נהנה מהרגע הזה. מה אתה הולך לשלם על זה? והפסד מצווה כנגד שכר. אתה הולך להפסיד מצווה? תסתכל על השכר ותגיד לי אם זה היה כדאי להפסיד. האמן לי, אם תחשוב ככה, המוח שלך יעבוד אחרת. אתה לא תפסיד לא תפילה ולא שיעור, והשינה לא תחסה על זה, ושום דבר, שום הנאה לא תחסה לך על זה. אתה תעמוד כמו ברזל. מה זה הקטע הזה שאנשים יושנים בבוקר ומפסידים זמן קריאת שמע, מפסידים תפילה בציבור? הלו, בן אדם, תגיד, אתה יודע מה אתה מפסיד? אם היה לך הבנה מה אתה מפסיד, היית בוכה כל יום דם. למה אתה לא מתפלל? למה אתה לא הולך למניין מנחה וערבית? למה אתה לא מתפלל? למה אתה לא אומר קריאת שמע על המיטה? למה, בן אדם, זה רווח שלך, זה כולה כמה זה לוקח. שזה הופך לרגע להיות חלק מהחיים שלך, סדר חיים, אתה כבר לא יכול בלי זה. אנשים אומרים איך אפשר עם זה. אחרי שאתה תתרגל, אתה לא תבין איך אפשר בלי זה. לא תבין איך אפשר בלי זה. אמרתי לכם, משל הכי פשוט בעולם, מעשי של יום יום, אישה אומרת, איך אפשר ללכת עם מטפחת? איך אפשר ללכת עם מטפחת? תגיד, מה, אני סבתא? תראה לך, אני נראה, תראה איזה שערות יש לי, זנב של סוס יש לי מאחורה. לוותר על הזנב של הסוס? איך? תראה איזה שיער גולש, הכל עף ברוח. שמתי מרכך, עשיתי, אני יודע מה, החלקה. יחליקו לה את המוח בשמיים, יחליקו לה. מה את עושה? את נשואה, צריכה מצומת לחסות את ראשך. מתאמצת, מתאמצת, מכסה את הראש. ביום הראשון עומדת מול המראה, עושה לעצמה ככה. סבתא, לאיזה מגעילה, תראה איך אני נראית, איזה פדיחות. איך אני אצא לחוב? ביום השני, ביום השלישי, רבותה, אחרי חודש, חודשיים, שלוש, זה כבר חצי חלק ממנה. עברה לה שנה, בוא אני אגזים, שנה. היא יכולה להיות בלי מטפחת? היא מסוגלת להוריד את המטפחת ליד גבר? היא תמות. אם היא תלך ברחוב עם העגלה של הילד שלה, אתם יודעים, לפעמים יש איזה עצים כאלה, פתאום העץ נכנס לפה, המשיכה ללכת, המטפחת נשארה על העץ, המשיכה ללכת. אתם יודעים באיזה צבע היא נהיית? כל הצבעים שאתם רוצים בגלובוס מרוב בושה, ומסתכלת כל הצדדים שהוא ראה אותה. מה קרה? מה, לפני חודשיים ראו את השערות שלך בחוץ. לא, לא מסוגלת. איך לא מסוגלת? לפני זה לא היית מסוגלת לשים, עכשיו לא מסוגלת להוציא. אולי יש לך סכיזופרניה, משהו נדפק לך במוח. לא, לא, זה הכל הרגל. הכל הרגל. בואי נה, אני אלך עם כיפה. איך אני אלך עם כיפה? מה תגנו? מה, יגידו שאני דוש? דוש? לא מתאים לי להיות דוש. מה, אנשים יסתכלו עליי?
תסתכל, אל תסתכל. מה שמצחיק אותי רבותיי זה, תאר לך שאנשים אומרים לך, זה מה שאתה אוכל? יש אוכל שאתה מאוד אוהב. איך אתה אוכל דבר כזה? איזה פדיחות, אני לא אוכל. זוז לי מהצלחת לפני שאני אוכל אותך עם כפית גם. מה אתה מייחס לי בצלחת? באוכל פתאום כולם נהיים עריות. למה אתה עושה עשות? כיפה. אני נראה לך יהיה עם כיפה? אין מצב. פתאום הוא החליט שהוא שם כיפה. והוא הולך עם כיפה. תנסה אחרי חודשיים שלוש להוריד לו את הכיפה. מה אתה גנוב? מה? תביא את הכיפה, שוב, 400. 400, 8, מה קרה? בואי נתחיל לדבר בעמוד, בטפחים. אתה היית בבנק טפחות פעם, ופתאום נהיית לי בעמוד, לאן הלכת? הוא קלט. זה כבר נהיה חלק ממנו, זה כבר נהיה חלק בלתי נפרד מהראש. היה לנו רב, היה רואה ילד שרץ בתופסת, הרבה פעמים ילדים בתופסת, מחזיקים את הכיפה ורצים, אז הרב היה אומר, בוא נה, איפה הראש שלך? איפה הראש? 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 עף לי ברוח, זה עף לי ברוח, תחזיר. אמר במסכת שבת, אמר רב נחמן, כסה רשך, כי איכי דתהה והלכי, מתי דשמיה, תכסה את הראש שלך כדי שיקבל יראת שמיים. רב נחמן מספר על עצמו, מה מדברת שם על כוכבים ועל מזלות, ועל המזל שמשפיע על האדם. אחד נולד בכוכב מאדים, יהיה רוצח. כוכב מאדים, יהיה רוצח. הגמרא אומרת, מה התקנה שלו? איך לא יהיה רוצח? הוא צריך להוציא את הנרבים האלה, שילך יהיה או שוחט, או שיהיה מוהל, שיתעסק עם דם. ואז הוא מוציא את הנרבים שלו במקום טוב. מותר, זה מצווה. שחט. אל תשחט אנשים, תשחט פרות. שאלה? איך תעשה ברית מילה? לא יודע, אולי היום גם אפשר לתת לו לעשות קצת זה. תרומות דם, לשאוב לאנשים קצת. אולי הוא רואה דם, זה מרגיע אותו. יכול להיות, לא יודע. אולי גם זה אופציה. הגמרא בזמנה עוד לא היה. בסדר? אומרת הגמרא רב נחמן, אומר אני נולדתי במזל, אמרו הקלדאים, החוזים הכוכבים, לאמא שלי, הבן שלך נחמן, רב נחמן, בגדולי המוראים, יהיה גנב. אמא שלי מגיל קטן שמה לי כיפה, הכניסה מסמר 10 בפנים, שלא ייפול הכיפה. אומר, כל הזמן שהכיפה עליי, אין לי יצרה לגנוב. אומר, יום אחד, תקשיבו טוב, נפלה לי הכיפה, בתור ילד. היה בחצר של השכן שלי עץ, אתם יודעים איזה עץ? עץ דקל, היה תמרים למעלה. הוא אומר, כמו קוף, בשנייה, הגעתי לצמרת, עם הפה גנבתי תמרים. רק שנייה אחת נפלה לי הכיפה. אמר רב נחמן, כסה רשך, כי איך ידע תהבה הלכם, אתה דשמיה. תחסה את הראש שלך, תקבל יראת שמיים. למה אין לי יראת שמיים? מה אתה חושב שיראת שמיים זה עומדים תחת למים וקבלים יראת שמיים? מה זה יראת שמיים? מה זה בא פתאום נופל מהשמיים? יראת שמיים קונים אותה. יראת שמיים עמלים בשבילה, מתאמצים בשבילה. בחוקותיי תלכו. ראיתי היום נפלא אומר, אם ראשי תיבות אהרון ומשה, אם ראשי תיבות אסתר ומרדכי, אם ראשי תיבות אליהו ומשיח. אומר הקדוש ברוך הוא, תראו, שלחתי לכם מצילים ששמרו עליכם, אהרון ומשה, אסתר ומרדכי. אתם רוצים את המציל הזה? בחוקותיי תלכו, אני אביא לכם אליהו ומשיח. תלכו עם זה. תלכו עם זה. תלך עם התורה לעבודה. אל תשאיר את התורה בבית ותלך לעבודה. קח אותה איתך. תתנהג גם בעבודה כמו בן תורה. גם בעבודה אל תהיה גנב. אל תקנוב את הבעל הבית שלך. הבעל הבית לא רץ, אתה מדבר בטלפון. אתה גזלן. אל תיקח מהעבודה דברים ותביא הביתה. תגיד, מאיפה זה? זה מהעבודה. מה, אתה בעל הבית? מה זה מהעבודה? לא, יש לו מלא מחשמו, מלא כסף. בגלל שיש לו כסף מותר לגנוב. וזה יופי, זה חידושים יפים. זה מצווה לגנוב ממנו. יש כאלה עוד מוסיפים. נהיה תרי"ג מצוות, תרי"ד. מצווה לגנוב ממנו. איפה זה כתוב? אני אומר לך, מצווה לגנוב ממנו, זה גנב, זה מצווה. עכשיו ראינו בגמרא, מי שגונב גם מגנב. מה זה התירוצים האלה? אין דבר כזה. שאלת רב? שאלת רב? איזה רב? הוא יגיד לי אסור. מכירים את אלה? פחד לשאול אותו, יגיד לי אסור. אז למה אתה עושה? לא, לא, אני גם רב, רב בריח, אני... מה אתה? ככה זה עובד? אסור! זה אסור! כמה פעמים אני שואל אנשים, למה עשית ככה ולא שאלת אותי? לא רציתי לקשר לך, למה? אני ידעתי מה תהיה התשובה שלך. נו, אז אם ידעת, אז למה עשית? מה, אני ידעת חתול? למה אתה עושה? מתי הוא שואל את הרב? שהוא בטוח שהוא צודק. אני אראה לאשתי שאני יודע. את לא מבינה כלום. הלו, הרב, נכון, אני צודק? הוא מקבל, הוא מתקשר שיגידו לו, אשריך, אתה צודק, אתה תלמיד חכם.
אבל שהוא יודע שהוא לא צודק, הוא לא מתקשר. בטוח זה מותר, מה קרה לך? פשיטה. מאיפה הפשיטה הזה בא? פשיטה, יש כאלה מסתמה זה מותר. אתם מכירים את המסתמה? הרב מסתמה. הרב נוח. עכשיו, מותר? לא יודע, מותר. מה קרה לך? מה יכול להיות בזה? מה הבעיה פה? אתה מבין איזה בעיות יכולות להיות שאתה אומר מותר? שאלת, בדקת. יראת שמיים, תפחד, אולי לא טוב. כל אחד מאיתנו צריך לדעת, רבותיי, פעם מישהו אמר דבר נפלא, אהבתי את זה. שמעתי את זה אולי לפני 25 שנה, 30 שנה, הייתי ילד. אני זוכר שהייתי שם באיזו הזכרה בבית כנסת בבני ברק. אז אחד, זה היה הזכרה, ואז רב אחד אמר, שרבי יוחנן אמר לתלמידים שלו, יהי רצון שתהיה מורה שמיים עליכם כמורה בשר ודם. אז מה הפירוש? אנחנו כולנו מבינים, יהי רצון מורה שמיים עליכם, תפחדו מהקדוש ברוך הוא, מה שעושים לאנשים. הוא אמר לו, יהי רצון שיהיה מורה שמיים עליכם, תפחדו מדברים של שמיים, מעבירות, תפחדו כמו שאתם מפחדים על הבשר והדם שלכם, כמורה בשר ודם. תגיד לי, אם מישהו אומר לך, תשמע, זה אוכל טעים, חבל על הזמן, אבל לא יודע, הסירים פה התבלבלו באחד מהם יש רעל, אני לא יודע, תכן, מה יכול להיות? מה אתה אומר? ואללה, כזה טעים? הוא אומר לך, תשמע, אחד ל... באחוזים זה... אחד למאה. אני שואל אותך, אחד למאה אתה אוכל? אם אתה אוכל, בוא איתי לפני זה להשפוז. אחד לאלף, אתה אוכל? אלף סירים, רק אם אחד יש רעל. נכנס בפנים הרס של ממבה. אם אתה אוכל את זה, אתה אוכל את זה, את הרס של הממבה, אתה פתאום הופך להיות במבה. אתה אוכל או לא אוכל? אלף סירים, אחד, אני שואל לך. אלפיים סירים, אתה אוכל? אח שלי, עזוב אותי, אני בחור צעיר. עזוב אותי, טעים, לא טעים. תאר לך שבדיוק הסיר הזה, אתה יודע מה זה חוק מרפי? וואלה, דווקא יפול עליו. למה אתה לא אוכל? זה אחד לאלף. מה קרה? אתה מפחד על הגוף שלך, אה? יהי רצון שיהיה מורה שמיים עליכם כמורה בשר ודם. תפרוש מאלף קווים של היתר, שמא תיפול באחד של איסור. אז אתה ירא שמיים. אנשים סומכים על בלבולי מוח. מה אתה מבלבל את השכל? מה אתה מבלבל את המוח? מה זה אסור? מה זה מוקצה? מה יש בזה מוקצה? מה עשיתי? כולה, הזזתי את זה לפה? תגיד לי, אתה מבין משהו בחיים שלך מלכות שבת? אתה יודע מה חומרה של איסור מוקצה? אתה יודע שהגאון מווילנה פעם אחת בשבת שר שירי שבת ולא שם לב מה הוא עושה, והוא משחק עם משהו, פתאום שהוא קלט מה הוא משחק, הוא הסתכל, הוא רואה שהוא משחק עם קליפה של ביצה, התעלף על המקום. נגעתי במוקסה, הוא לא יכל להכיל את זה, הוא התעלף. שפכו עליו מים, העירו אותו, הוא נזכר מה קרה, התעלף עוד פעם. אתם קולטים על מה? זה לא יומן כספה. ואנחנו? בסדר, שיחקתי קליפה של ביצה, אפילו לא עושה תשובה, אתם מבינים? מה, זה טעות, מה עשיתי בכוונה? לא שמתי לב. גם בלא דעת נפש לא טוב. לא טוב, תשובה, לא של העולם, חטאתי, עביתי, פשוט, טעיתי, נגעתי במוקצה. אוי ואבוי לאדם שלא מתוודה ולא מתחרט על מה שעשה. בין ביסורי דאורייתא ובין ביסורי דרבנן. כל טעות שעשית, להתוודות, לחזור בתשובה. יש לך פתח לפניך, פתח פתוח, תחזור בתשובה. רבנו יונה בשערי תשובה שלו, רבנו יונה גירון, גדולי הראשונים, שימו מה הוא כותב. בתחילת הספר, ממש, בטח כל מי שקרא בספר הזה נפגש במאמר הזה. אומר רבנו יונה, ומי שלא יחזור בתשובה, אלא מאחר את התשובה. מאחר את התשובה. אני אחזור, עוד מעט. עוד מעט, לא עכשיו. אני אחזור. אומר רבנו יונה, שהרעה שלו גדולה מאוד. אומר, תשמעו משל, אומר כי, תאר לעצמך, שאדם, שהמלך, שם אותו בבית הכלא, בית האסורים. והאסירים שם בבית הכלא חתרו חתירה. זאת אומרת, חפרו וברחו. כולם ברחו כל האסירים, והאסיר אחד נשאר לשבת. בא שומר בית הסוהר, ורואה שכולם ברחו ואחד יושב, שוטט עם נענה. תגיד לי, לקחת המקל שביד שלו, נתן לו מכה בראש. תגיד לי, קשי יום שכמוך. זה הגדרה של חז"ל, קשי יום, זה בן אדם טיפש. הרי המחתרת חתורה לפניך, ולמה לא תברח? אומר רבנו יונה, זה המשל. ואני משל, הרי המחתרת חתורה לפניך, אתה יכול לחזור בתשובה. למה אתה חוזר בתשובה? אז השם כועס עליך. אומר רבנו יונה, זה עונשו גדול. שואל הרב שח, עליו השלום, אני לא מבין. מה זה המשל הזה? המשל הזה לא מתאים לכאורה. תגידו לי, רבותיי, אדם שנמצא בכלא והמחתרת חתורה לפניו ולא ברח, צריך לקבל צלש. בואי הנה, אתה שאומר חוק, כולם ברחו, יקבלו עונש, קבלו כפל עונש, אם קיבלו 10 שנים, יקבלו 20, וואלה, אתה לא ברח, תצא החוצה. שואל רבנו יונה,
שואל הרב שח, מה זה המשל שרבי יונן אומר? תשמעו מה עונה הרב שח, מביא. אומר הרב שח, עליו השלום, דע לך. רבי יונן מתכוון לומר, הסיר הזה יושב, אתה יודע למה הוא יושב? כי הוא גאוותן. אומר, מה, אני אצא מדרך חור, אני אשחל על ארבע? מה, אני טמבל? אני לא יוצא רק מהדלת, וואלה, יתהפך העולם, רק מדלת אני יוצא. אתה יוצא רק מהדלת. אומר רבנו יונה, אומר הרב שח, זה הפשט של רבנו יונה. ואתה אומר, מה, אני תקופף, יחזור בתשובה? אין מצב. מה, אני אגיד, טעיתי? אין מצב. זה מגיע לעונש. מה זה לעשות תשובה? להתחרט? להתוודות? לקבל להבא לא לעשות כך? מה כל כך קשה? להתכופף לפני השם ולהתוודות ולהגיד שמה טעיתי? שוחה. אני קצת מתכופף ומראה את הבושה שלי ואשמנו, בגדנו, גזלנו, זה בדיוק הבעיה. כאן אתה נעצר. אבותיי צריכים לדעת, הקדוש ברוך הוא השתבח שמו והתעלל לעד, לא סוגר דלת לאף אחד. הקדוש ברוך הוא ממתין לכל יהודי ויהודי באשר הוא יהודי, תהיה הכי רחוק בעולם. עשית את כל העבירות שבעולם, השם יתברך מחכה לך יותר מלכולם. ואתה אומר, שובו לאשר העמיקו שרה. למי השם קורא? לאלה שהעמיקו שרה, נכנסו הכי עמוק. בוא הביתה. בוא הביתה, אבא מחכה לך. בוא הביתה. אני לא רוצה להרביץ לך. יש לי עונשים, תראו את הכללות בפרשת השבוע, פחד אימים. יש לי מלא עונשים, אני לא רוצה, אין הקדוש ברוך הוא חפץ בהשחטת עולם. אני לא רוצה להקות, אני לא אוהב את זה. שאני מכה את הבנים שלי, אני סובל, בכל צרתם לא צר. אני לא רוצה את הדרך הזאת, בוא הביתה. בוא הביתה בדרך טובה. שימו לב, אנשים יכולים לשאול, מה הקדוש ברוך הוא, תראה איזה עונשים, תראה איזה כללות. אני לא רוצה להגיד לכם אפילו אחד מהכללות שכתוב בפרשת שבוע. אמרתי לכם, שנשאו לשכול הסונים שלנו. כללות נוראות. קללות נוראות. ומה כתוב בסוף? אנשים יכולים לשאול, שמע, הנה, הקדוש ברוך הוא מרביץ, מה, איפה רחמה וכל מעשיו, אל אמונה ועיניו אל צדיק, מה זה, מה זה, מה זה, כאלה קללות? זה באמת מה שהקדוש ברוך הוא רוצה להרביץ לאנשים? הקדוש ברוך הוא יש לו צער. אבא שנותן סתירה לבן שלו, לאבא כואב יותר מלילד. אבל הוא אומר לעצמו, שמע, אני מעדיף היום לבכות, ולהצטער שהבן שלי מחר לא יבכה ויצטער. שאני מחר לא יבכה ויצטער שהיית שלי נהיה עבריין. אז היום הוא קיבל סתיבה חצי שעה, 10 דקות, נגמר, הוא למד. לפחות הוא הרוויח. אבל אם היום אני לא אתן לו אחד, מחר מוכרותיים, אוי ואבוי מה יהיה ממנו. אוי ואבוי מה יהיה ממנו. אתם יודעים, יש כאלה ילדים, אל תיגע בו, הוא קטן. אשתו אומרת לו, לא, לא, מסכן. לא. ידי נשים רחמניות בשלו ילדיהן. רחמנות שלהם בשלה את הילדים. אני לא מדבר על מכות חלילה, אנחנו לא סוסים. מכה לא צריכה לבוא לילד, לתת לו פצצה שידליק אותו לקיר כמו בסרטים מצוירים. מכה, ככה, מכה שיתבייש, גערה, מבט, תן לו מבט שיתבשל למוח, שיפחד, שידע ככה לא עושים. הילד הזה ילמד. אני אמרתי לכם, אני בחיים שלי, אבא שלי, כל החיים יהיה מלא שירביץ לי. אני אשבור לך את העצמות עם חגורה. אני רוצה להגיד לכם, בחיים הוא לא ירביץ, אבל המבט של אבא שלי זה היה, הייתי מעדיף שיקח חגורה, ירסק את עצמו, אחרי לא להסתכל עליי. מבט כזה הייתי מת, הייתי מחפש איפה לקבור את עצמי. יש לו עיניים מפחידות, אני עד היום נזכר במבטים, אני מתעלף. מבט אחד לא צריך יותר, פחד ימין. יש כאלה, רואים איזה חמוד, איזה חמוד, בא לי לאכול אותו. כן, שהוא קטן, אתה אומר, בא לי לאכול אותו. כשהוא גודל, אתה אומר, חבל שלא אכלתי אותו שהיה קטן. באמת חבל, אם הייתי אוכל אותו, היה לי שקט היום. לא יכול לישון בלילה. חבל שלא אכלנו אותו שהיה קטן, לפחות היה יוצא משהו. זה מה שאנחנו רוצים. הקדוש ברוך הוא לא רוצה להרביץ לאף אחד. איפה הראיה? תראו בסוף פרשת שבוע. או אז היא קנה לבבה מערל. אומר הקדוש ברוך הוא, תראה, אחרי כל הצרות היא קנה לבבה מערל, ואז הם חוזרים אליי, ואז אני ושבתי את שבותי יעקב, והכל בסדר. בוא הביתה. אני מרביץ רק כדי להחזיר אותך הביתה. אל תלך בדרך הזאת. כל אחד מאיתנו ידע. אחים יקרים, מי שרוצה להצליח, צריך מסלול. מסלול לא קונים בקניון ולא ברחובות. מסלול קונים בבית המדרש. מי שבא לבית המדרש מסילות בלבבם. אנחנו מתקדמים לערב חג השבועות. יש לנו פה מטאור שקוראים לו רבי שמעון בר יוחאי, שסלל לנו דרך והראה לנו את האש הגדולה שמגיעה עד לב השמיים. והראה לנו מה זה אפשר לנסוק
על ידי שלומדים תורה, על ידי שמקיימים את המצוות, על ידי שלא נכנעים ליצר הרע, על ידי שאנחנו לא מוותרים לעצמנו ולא מרחמים רחמים עצמיים, והולכים בדרך הנכונה, ואז ודאי הולכים ועולים. יהי רצון שהקדוש ברוך הוא יעזור שבאמת נזכה לעלות ולהתעלות בתורה וביראת שמיים תורה. כל אחד מאיתנו ידע, צריכים להתחזק. רבותיי, היום קרו דברים מפחידים. אנשים חזרו ממירון ויעשו תאונה, והשם יצילנו, מאנשים שאנחנו מכירים במצבים קשים. יהי רצון שהדברים שאמרנו בעזרת השם לרפואתם מסכנים, השם יצילנו. זה כל אחד צריך לדעת כמה צריכים להערב בתשובה. תראו לעצמכם, הלכו לרבי שמעון, חזרו ותראו מה שקרה. מי יודע איזה גזירה הייתה צריכה להיות ומה במקום. כל אחד מאיתנו צריך להערב בתשובה, להגיד בגללי זה קרה. כל אחד צריך לקבל על עצמו קבלות, להיות יותר טוב. הקדוש ברוך הוא יעזרנו. בעזרת השם נשמע בשורות טובות, שעות וחמוצותו של רבי שמעון ברוך הוא יגן עלינו ועל כל ישראל בכל מקום שהם, אמן, כן יהי רצון.